נעלם שם ילד, ואחרי זה מצאו עצמות, מצאו בחוף, אתה תקרא בעיתונות, אתה יכול לחפש למצוא, מצאו עצמות עם חריצים של שיניים של קריש. והקריש זה הקרישה, נקבה שהוצאתי, זה היה קריש נמר, זה קריש אחושרמוטה המסוכן, ואז בדיוק נסגרה תעלת סואץ, נחסמה. מתי זה היה? 1969? משהו כזה. נחסמה התעלה, התחילו לעבור כל מיני יצורים מים סוף לים התיכון, התחיל להיות בלגן, התחילו להופיע פה קרישים, וזה פעם ראשונה אז. אמרו, אין קרישים, אין דבר כזה. אני כשהרגתי אותו, אני לא יכולתי לקחת אותו הביתה, כי הוא היה גדול, אי אפשר לשים אותו באוטו, אפילו שהיה לנו סטיישן. אפילו על הגב, הוא היה גדול מהאוטו. זורדתי לה רק את הראש. לקחתי את הראש הביתה, פחלצתי אותו. באו אליי מהחברה הגיאולוגית, התת-מימית, אני יודע, בישראל שם, שזה מכון ימי, משהו. אמרו לי, אין פה קרישים, זה לא קריש, אתה סתם, הבאתי להם את הראש. יש לי כתבה בעיתונות, יש פה כתבה. ב-69 הייתה כתבה במוסף של הארץ, ביום שישי במוסף, כתבה ענקית, מרכזית, של שתי דפים מרכזיים עם צילומים, עם הכל של הקריש שלי, של הכל. כבר מאז הוא התחיל להיות פלצן שחקן. אני אגיד לך למה, לא בשביל משהו אחד, רק כשהכרתי את אמיר היינו באיזה מועדון, באינגה היינו, אחת. שבא, שלום, רגדה איתנו מזה, והתברר שפעם היא הכירה אותך, אתה זוכר, היא לא עזבה אותנו? היא שמעה שהיינו אצלכם, אבי פיילר, אבי, נו, הם באים, הייתה מישהי שהייתה דלוקה עליך, סתם, זה היה מזמן. אז מה, אם כולם היו דלוקים, יש פה גם שכנות דלוקות. אבל היא כל הזמן שאלה, ופגשה אותנו בחוף, אמרתי, אם זאת היא שדלוקה על אבי פיילר, שהייתה חולה עליו. אתה זוכר מישהי? אני לא זוכר. לא חשוב. קוראים לו. אינגה. היא הייתה עוד מעט. בקיצור, מה קרה עם הקריש הזה? תספר לי, זה יותר מעניין. אתה נכנסת לים, אבא שלך... אבא שלך חיכה... כל חופשה שהייתי חוזר הביתה, הייתי אז חייל. כל חופשה שהייתי בא הביתה על סוף שנוע, שכן שהיה גר על ידי, הוא כבר לא חי, הוא התאבד. קראו לו אלכס סייפן. אלכס סייפן היה בעלה של יונה לוי, הייתה רקדנית בלט ישראלית הראשונה ששברה שיאים והתפרסמה בעולם, באולימפיה הופיעה וזה. תימניה יפה, ארוכת רגליים גבוהה. הוא היה בן קיבוץ תל יוסף, אלכס. הוא עזב את הקיבוץ, הוא התחתן איתה, היה איש שייטת, והוא היה בן זוג שלי לצלילה. הוא היה מבוגר ממני בכמה שנים. אני כל פעם שהייתי בא לחופשה הביתה, ליותר מ-24 שעות, אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה לוקח אותנו עם כל הציוד לאיזה חוף שהיינו רוצים, היה מוריד אותנו שם בדרך כלל לסוף שבוע, אם זה החג, ובא לאסוף אותנו אחרי יומיים שלוש. סוף שבוע אחד, שבת, אליק לא היה יכול לנסוע איתי. לצלול, לא יודע, הילדים היו חולים, יונה הייתה בהופעה, לא יודע מה היה, אמרתי לאבא שלי, בוא תיקח אותי לבד, בוא תיסע איתי, תוריד אותי, איזה סיבוב, בסדנה לי, אני אחזור, תחכה לי. היה ים מדהים, יפה יפה, שקט, רגוע, ואני מכיר את האזור אז כמו את כף היד, מתחת למים, את כל המקומות, זה צולל שם הרבה. והייתי בלי בלונים, רק שנורקל, חליפה, משקולות, רובה, משקפת. באיזשהו שלב, לא יודע מה, זה היה אינסטינקט או משהו, להסתובב אחורה, המסכה מגבירה אותך בראייה הרי. הסתובבתי אחורה, וואלק. לכיוון שלי, 4 מטר ממני, מפלצת. שאני רואה לפי התנועה שהיא מסתובבת על הצד. כשהיא מסתובבת על הצד זה בשביל למשוך, בשביל לתקוף. קריש לא תוקף ישר. קריש בא על הצד, כי החרטום שלו מפריע לו למשוך. אז הוא תמיד בא על הצד ונושך מהצד. ואז איך שהסתובבתי, הוא כבר היה על ידי, שמתי לו חץ בתוך הפה. החץ של הראש.
שמתי לו מקום טוב, הייתי בטוח בחך שזה יעלה לו לראש, בין העיניים, אני אגמור עליו. אבל אני אז לא ידעתי קרישים, משמע איך הם בנויים, איך זה, היינו צעירים. מסתבר שבחך יש לקריש אור הכי יבש שיש לו בגוף, אני חושב. יש לו אור משהו כמו סוליה של נעל, כל החך העליון שלו. אז החץ נכנס מעבר לאור ונפתח ונתקע, אבל הוא לא חדר לו פנימה והתחברתי אליו עכשיו. אבל נטרלתי לו את הפה. החץ קשור לרובה, והרובה קשור אליי. אז זה היה רובה אוויר, לא היו הרבה רובה אוויר בארץ. זה היה רובה נדיר ויקר, הכל היה רובה גומיות, רובה אוויר היה דבר חדש. הרובה קשור לי לחגורה של המשקולות. הוא הביא מכה ממני סיבוב של הזנב, מתח את החוט של החץ ושל הרובה ושל הכל, ולי שם לי מכה בחגורה, דבר ראשון, כמעט שבר לי את הגב. סובב אותו חזרה, בא ממש לנגח אותי, עבר על ידי, שם לי אחד עם הזנב או עם אז היה, אני לא זוכר, שבר לי את המשקפת ופתח לי פה, יש לי צלקת מהזה, ושבר לי איזה שני צלעות, אני יודע משהו כזה, אבל כשהוא היה על ידי, הספקתי לשים לו, היה לי את הסכין צלילה הגדולה, שמתי לו עם שני ידיים, שמתי לו בתוך הראש, את כל הסכין השקעתי לו. פעמיים, פעם ראשונה הכנסתי לו את הסכין, כאילו לא קרה לו כלום. פעם שנייה הצלחתי להביא לו את הבול, מסתבר שלו מוח כזה קטן. הלק, יצור 4 מטר גודל, כזה גודל מוח. כך. אז הצלחתי עוד לצאת החוצה, לעשות סימן לאבא שלי שיראה אותי, הוא ישב על החוף. והתעלפתי לתוך המים. הייתי כולי מרוסק. התעוררתי, כבר הייתי על החוף, אבא שלי הוציא אותי, והקריש וזה, כבר איזה 4 אנשים היו שם, לא היה אנשים שם. כאב לי וזה, אבל הרגשתי בסדר. קשה לי לנשום, ולא יכולתי לגוע בזה, אבל עוד הורדתי לה את הראש, נסענו הביתה, נסעתי לתל השומר, טיפלו בי וזה. הראש ייבשתי על המרפסת של הבית, אמא שלי פחדה מאז להיכנס לחדר שלי. ראש עליי על הקיר. וואו. ולא האמינו לי. באו מהעיתונות, באו מזה, באו מהמכון הזה לחקר ימים ואגמים, לראות, הבאתי להם אותו. כי עד אז לא היו קרישים בכלל פה. זה רק אחרי שנסגרה התעלה הם התחילו להופיע. אז אם נסגרה, אז מאיפה הם באו? מים סוף. לא היו אוניות. מה זה נסגרה? נסגרה לתנועת אוניות, נדיה. לא סגרו אותה עם שיבר. ואז הם יכולים לעבור בגלל שאין... אין תנועה, זה נהיה מעבר מים מים סוף לים התיכון חופשי. בגלל זה היום הים התיכון, נגיד, כל הרצועת חוף של מדינת ישראל מאז עברה שינוי אקולוגי אדיר שלא קרה מאות אם לא אלפי שנים. המון זנים של דגים נעלמו, נכנסו זנים של דגים שלא היו פה אף פעם, שהם בכלל אחרים. דגים רעילים יש פה מלא עכשיו שבאו מים סוף. כל מיני סוגים של אבונפחות ושל זה, זה לא היה פה אף פעם. כל מיני, הכל השתנו הרבה פעמים, כל הקרישים שיש. עיקר שלא באמת כולם מתו, כמו שבדרך כלל קורה במקומות אחרים. סיפור מעניין. היסטוריה כבר, אני לא זוכר אותה. אבל יש מלא כתבות על זה היה, וצילומים, ו... שטויות.